כי צריך מישהו שיגן עליהם, אם הוא במידה וקורה משהו. כן, בהחלט. בתור מורה אני אומרת לך כן. אחד עם נשק בדלת, בוודאי. לא, אסור. לא צריך להיות נשק בכלל בבית ספר. תלוי בכמות המחבלים באותה עיר, ליד הבית ספר, אם יש מצב של סכנה. העניין הוא שצריך לדעת לבחור את המאבטח. העניין הוא בבן אדם ולא בנשק. אין ברירה, אם יש מחבלים, מה תעשי? אני גם שמעתי בבית ספר. פתאום יש מחבלים, מה תעשי? אז מוכרחים לעשות את זה. הכי טוב להרוג את הבן אדם שנכנס בתוך הבית הספר. זה שהם רואים נשק, הם גם התגייסו לצבא ויראו רובה וטנק. זה שום דבר, זה ילדים גודלים עם זה. פחד? אמנם ביטחון, אבל זה, זה גם מפחיד מאוד. פחד. נכון? פחדי ממנו. שיש מי ששומר עליהם, חוץ מזה שלמעלה. תמיד היה נשק, חץ וקשת יותר גרוע מהאקדח. אז מה? אז הילד רואה את זה. אם הוא בא מבית חזק וטוב, אז הוא עובר הלאה.